טוב, שלום לכולם. אנחנו פה עם יובל ויינרב, מנהל הקבוצה הכל על סין. להבין את סין. להבין את סין, אני כל פעם מתבלבל ולפני דקה שאלתי. אז יובל, אהלן. אהלן. מה נשמע אומר? למי שאני, אתה יודע, כמו כולם, ולמי שיודע או לא יודע, יובל כבר היה פה בפרק לפני כמה זמן, ולפני כמה ימים רשמתי ליובל הודעה אם הוא יכול לבוא לפרק נוסף בעקבות המצב, ואני אסביר רגע את ההקשר. חלקכם נחשפתם קצת לכל מיני דברים שממשלת סין אומרת בנוגע למצב, והיה נראה לי נכון להביא את יובל לפרק פה שקצת יעזור לנו לזכור את הגישה של סין כלפי המצב, לאן זה יכול להתפתח, האם בכלל, לפחות מהבנתו. אז יובל, אני מאוד שמח שיכולת לבוא ככה בהתראה קצרה. בשמחה, אומר. ואני רוצה שישר נצלול לעניינים, כן. אבל אני חושב שבשביל שבכלל נוכל להבין את המצב כרגע, אני אשמח אם תוכל טיפה לזכור לנו את איפה סין עמדה, עד בוא נגיד עד השישי לחודש, בכל כן. הסיפור הזה של ישראל וחמאס ואיראן וכל הדבר הזה. אוקיי, אז המדיניות של סין כלפי פלסטין, או השאלה הפלסטינית בוא נגיד, והסכסוך הישראלי-פלסטיני, היא די עקבית, צריך להגיד. כלומר, סין, מאז שהיא קמה ב-49, כבר בשנות ה-50, סין מכירה בצורך של הפלסטינאים להקים מדינה ובזכות הצודקת שלהם ובלה בלה בלה, והיא לא באמת שינתה את זה. בתקופה של מאו צדונג, אחרי שהיא קמה, סין ניסתה בכוונה להיות מה שנקרא אנטי-אימפריאליסטית, אנטי-קולוניאליסטית, וישראל נתפסה כשריד אימפריאליסטי, קולוניאליסטי. כמובן אנחנו יודעים שזה שטויות במיץ, אבל בנרטיב הסיני דאז ככה זה נתפס. וזה לא באמת השתנה לאורך השנים, אבל כן ראינו מהפנאטיות של העמדה הזאת והרצון של סין להוביל את מה שנקרא מדינות העולם השלישי, קראו לזה, או המדינות הבלתי מזדהות, כלומר מדינות שהן לא היו לא בגוש הסובייטי ולא בגוש האמריקאי במלחמה הקרה. סין התיימרה להוביל אותם. חלק מהעניין הזה היה של כל המדינות האלה, היה תמיכה בפלסטינאים, וגם סין הייתה ככה. ברגע שמאו עזב את הזירה, ההנהגה של סין נהייתה יותר פרגמטית, וגם העמדה שלה כלפי הסיפור הזה נהייתה יותר פרגמטית. אז בשנות ה-80, תחת דנג, כבר ראינו שיתוף פעולה בין סין לישראל. באופן קצת מפתיע, זה היה דווקא בעניינים צבאיים, זה התחיל השיתוף הפעולה בסיפוק בעצם של כל מיני טכנולוגיות לשיפור כלים סובייטיים, שזה מה שהיה לסין, זה הכלים שהיו לה, אבל ישראל באה עם המון ידע שהיא רכשה לאורך השנים, מבעצם לקחת שלל מלחמה של כלים כאלה במלחמות שניצחנו, ולדעת איך לשפר אותם ואיך הם עובדים והכל. אז מי שנכנס לעניין הזה אז היה במקרה מערכת הביטחון וגופים אזרחיים שתמכו בעניין הזה, וסין פתאום התחילה להיות, היא לא שינתה את העמדה שלה כלפי פלסטין, אבל היא התחילה להיות יותר אוהדת גם לרעיון הזה של קשרים עם ישראל, ובעצם תחת ג'יאנג זמין, המחליף של דנג, הוקמו בתחילת שנות ה-90 הקשרים הדיפלומטיים הרשמיים בין ישראל לסין. עד אז כביכול סין לא ממש הכירה בישראל. מאז היו הרבה ניסיונות להעלות את מערכת היחסים בכל מיני צורות ודרכים. מה שראינו בפועל זה שהמקומות שבהם באמת יש שיתוף פעולה מאוד פורה, זה בכל הנושא הכלכלי כמובן, מיבוא, ייצור, כל הדברים האלה, ועד להספקה של טכנולוגיה, וישראל כמקור לחדשנות וטכנולוגיות מתקדמות, שסין עד היום מאוד מעריכה את ישראל בעניין הזה, ובעצם היא תמיד הייתה בהרבה יחסים מאוד חיוביים עם גופים שונים בישראל סביב הנושא הזה. כשברור אבל בכל הזמן הזה שארצות הברית היא הפטרון, אפשר להגיד, של ישראל, וסין, כמו שהיחס שלה לארצות הברית בנקודת זמן מסוימת, ככה ישראל סובלת או נהנית ממנו כפרוקסי. אז בעצם בשנים האחרונות ראינו איזושהי דרדרות קצת בנושא של הקו הביקורתי של סין על ישראל, אבל
בנושא הכלכלי והשיתוף פעולה בסביב חדשנות וכאלה, לא היה איזשהו רצון מצד סין להוריד את השיתוף פעולה, כן היה רצון של האמריקאים שנצמצם את הדברים האלה, אבל חשוב להגיד, בכל התהפוכות והשינויים וזה, סין הייתה מאוד עקבית בדבר אחד, היא תומכת במדינה פלסטינית, שי ג'ינפינג כשהוא נכנס לשלטון הוא הציג חזון 4 נקודות, שבגדול אומר שטחים תמורת שלום, מדינה פלסטינית בגבולות 67, בירתה ירושלים המזרחית, כל הדברים הקלאסיים שאנחנו רואים, ואגב, זה גם העמדה שראינו מסין עכשיו. מה ששיגע ב7 לאוקטובר, ואני לא יודע אם אתה רוצה שניכנס כבר עכשיו לעניין הזה, אבל היה זה שסין שמרה על העמדה הזאת, זה היה צפוי וברור. אבל במקביל היא לא גינתה בכלל את ההתקפות של חמאס על ישראל בשום לשון ספציפית, כל מיני קריאות כלליות, ניטרליות כאלה של להפסיק את האלימות, ואנחנו מגנים פגיעה באזרחים, אף אחד לא הזכיר את חמאס בכלל בשם שלו, אלא כורכים את זה, את הרשות הפלסטינית עם חמאס כאילו זה ישות אחת. ואנחנו שחיים פה יודעים כמובן כמה זה לא נכון, וכמה בסוף החמאס, אם יש אולי עם אחד שסובל ממנו יותר מהישראלים, זה הפלסטינאים עצמם, אבל סין לא ידעה לעשות את ההפרדה הזאת. בזמן האחרון, ממש שבועיים האחרונים, אנחנו רואים טיפה ריכוך של העמדה הזאת, וטיפה יותר כיוון של הבנה של ההפרדה הזאת, גם רואים את זה בשיח ברשתות החברתיות בסין, אגב, לא רק מצד הממשל עצמו. האמת, אנחנו תכף ניגע ברשתות החברתיות, אני רגע רוצה לתת פה איזושהי נקודה, ואז לשאול אותך משהו. אני רק לשם הזה, אני עד לפני, אני ואשתי, שבועיים, לא בטוח בדיוק, היינו בסין, אנחנו גרים בסין, סיפור הזה התחיל, עברו כמה ימים, והחלטנו שאנחנו עולים על מטוס כדי לבוא לפה לעזור, וכלומר, שהייתי שם לא חוויתי שום דבר, וגם על זה אנחנו נדבר. ומה שאני רוצה לשאול אותך, כי זה שסין עובדת עם איראן, אנחנו גם יכולים, נראה לי לא צריך להיות גאון גדול להבין את התמונה הגדולה, איראן סוג של אוהבת של ארצות הברית, סין וארצות הברית לא ממש מסתדרות כרגע, אז אפשר לראות את הצדדים. אני בכל זאת רוצה לשאול אותך, ספציפית כלפי החמאס או הרשות הפלסטינית, כן, אני מכיר את זה שהם כורכים את זה ביחד, בסוף כנראה, תראה, יכול להיות שפה אני טועה, מדינת ישראל, עסקים במדינת ישראל, קונים כנראה מסין לא מעט סחורות, יש פה חברות וקבוצות חברות שמתבססות על סין, ונגיד יותר מזה גם בקורונה שהיה קריאה לא לקנות רק מסין, יש פה כמה קבוצות שאמרו אנחנו נשארים עם סין. נכון. אני לא יודע כמה הרשות הפלסטינאית מייבאת מסין, ואולי פה יש משהו שאני לא יודע. כן. אז בכל זאת אני שואל, אם אתה יודע להיכנס לראש שלהם, למה בכל זאת הם לא ניסו מה שנקרא לתת לישראלים פה איזשהו ממתק נקרא לזה, איזשהו, אנחנו גם רואים אתכם. אז זו שאלה טובה, אני חושב שזה מה ששיגע אותי במיוחד, כי אם הם היו אומרים, אנחנו מגנים את ההתקפות הנפשעות של ארגון טרור, או אפילו לא קוראים לו ארגון טרור, בסדר? את ההתקפות הטרור של חמאס על אזרחי ישראל, קוראים להחזיר את כל החטופים עכשיו, כל הדברים האלה, ואומרים לישראל אסור לבצע את מה שעושה בעזה, ואנחנו בעד מדינה פלסטינית והכל, הייתי מקבל את זה בהבנה מוחלטת. אבל העניין הוא שסין, ואתה צודק עם העניין הזה, הקשרים העסקיים של ישראל עם סין הם גדולים הרבה יותר מהקשרים שלהם עם פלסטין, אבל פלסטין, צריך לזכור, היא לא מדינה באמת באום, מי שכן מדינה באום זה 50 ומשהו מדינות מוסלמיות וערביות שנמצאות באום כחברות, שתומכות בכמעט כל ההצעות של סין, שלא מגנות אותה על דברים שאנחנו יודעים שהם לא פחות נוראים נגד מוסלמים ממה שאנחנו עושים בעזה, והם לא מגנות אותה על שום דבר כזה, הן ממשיכות למכור לה המון גז ונפט, רוב הגז והנפט שסין רוכשת מגיע ממדינות המפרץ, בעיקר למשל גז היא הכי תלויה בקטר, כאילו גם רוסיה אבל לצד זה קטר, וכל הדברים האלה בעצם אומר שלסין יש המון אינטרסים גם בקטע של יבוא סחורות הרבה יותר משמעותיים ממה שיש שם בישראל, וגם צריך לזכור יש את יוזמת חגורה והדרך וכל הפרויקטים האלה הגדולים הגלובליים של סין, שבהם סין משקיעה מאות מיליארדי דולרים במדינות המזרח התיכון וצפון אפריקה והרבה מדינות ערביות, ובנוסף לזה עוד הרבה מאוד כסף במדינות מוסלמיות שגם הם לא בצד שלנו בסיפור הזה, כמו אינדונזיה או מלזיה או כל מיני מדינות במרכז אסיה.
אז צריך לזכור שבסוף המדיניות של סין היא סך כל האינטרסים שלה. ואם אנחנו מסתכלים רק על ישראל מול פלסטין, אז אתה צודק ב100%, לישראל יש הרבה יותר חשיבות מבחינת סין, מאשר הרשות הפלסטינית או כל אחד בעזה או בגדה, אבל ברגע שאנחנו מסתכלים על סך כל האינטרסים של סין, אז כל זמן שהמדינות המוסלמיות והערביות מצפות ממנה להתנהג בצורה כזאת, זו הצורה שבה היא תתנהג, זאת האמת, שיקולים קרים ואינטרסנטיים בנושא הזה, והדרך לדעתי, אפרופו העניין הזה, אם אנחנו רוצים לראות שינוי אמיתי בגישה של סין, ואני חושב שזה גם מה שהביא לשינויים הקלים שראינו בשבוע וקצת האחרונים, זה שמדינות לא בראש חוצות, בחדרי חדרים, מדינות כמו סעודיה, כמו מצרים, כמו איחוד האמירויות, כמו מדינות שבסופו של דבר לא רוצות ארגון טרור כמו חמאס שינהל את העניינים ברשות, לא מרוצות מזה שמי שמרוויח מהדבר הזה זה מדינות כמו קטר, ועל אחת כמה וכמה איראן, שהן אויבות של המדינות האלה, בין אם בצורה יותר רשמית או פחות רשמית, הן ממש לא חברות של מצרים וסעודיה ואיחוד האמירויות וכאלה. אז אם אנחנו נוכל לגרום למדינות האלה להסביר לסין, תעשו את ההפרדה הזאת, תשנו את הגישה, אתם לא צריכים, אף אחד לא מצפה שסין תחליף, עכשיו תיכנס לקואליציה עם אמריקה בעד ישראל, כן? אבל אפשר לקחת קו שהוא הרבה יותר הגיוני ומכיר בעובדות, ולא מוביל איזושהי פרופגנדה כזאת, שצריך להגיד, משרתת את סין גם באינטרס של המדינות הערביות והמוסלמיות שדיברנו עליהן, אבל גם בעניין הזה יש אמירה עתיקה של מאו צדונג, שהוא אומר, תתמוך בכל מה שהאויב שלך מתנגד לו, ותתנגד לכל מה שהאויב שלך תומך בו. וכרגע מבחינת סין, האויב הגדול זה ארצות הברית. אין מה לעשות, גם אם זה לא מלחמה. אני רק רוצה לשאול אותך בשאלה, כי דרך אגב, זה מרתק מה שאמרת בעיניי, כי זה ממש חשיבה אסטרטגית הייתה עכשיו. במילה, מה הקשר בין סין לבין מדינות המפרץ וסעודיה? כי עם איראן כולנו יודעים. נכון, אז היחסים של סין עם סעודיה, מבחינה כלכלית ומבחינת משאבים, הם יותר משמעותיים מהיחסים שלה עם איראן, וזה צריך להבין, וזה חשוב. סין גם משקיעה הון עתק בסעודיה, כל הפרויקטים העתידניים של סעודיה, של ערים דיגיטליות ולחיות המדבר, דברים כאלה, חלק מאוד גדול שזה מתבסס על טכנולוגיה סינית. סעודיה מובילה את העולם הערבי בהרבה מובנים, וזה מאוד, מדינה שהיא מאוד קריטית לסין. היא כרגע עושה רושם שארצות הברית, שקצת איבדה את ההשפעה שלה מול סעודיה עבור סין, אז נראה שכרגע עם זה שיש פה פתאום נוסעות מטוסים, ועם זה שהסעודים רואים שמה שהאמריקאים יכולים לעשות וסעודיה אף פעם לא תעשה, וסין אף פעם לא תעשה, סליחה, זה לספק מטריית הגנה אווירית כזאת לסעודיה, זה מסוג הדברים שיכולים לעבוד לטובתנו, אז זה לדעתי הדברים שסין צריכה להירתם דרכם, כלומר אוקיי, אני צריכה לא לאבד עכשיו את ההשפעה שלי במדינות האלה, כי בסוף שוב זה מדינות הרבה יותר חשובות מאיראן, גם סעודיה, אפילו איחוד האמירויות, שהיא ממלכות, איגוד ממלכות קטנות, יש לה כוח והשפעה, שבסוף מבחינת האינטרסים הסינים, אני לא בטוח אם הם מעדיפים את איראן או אותם. כשאתה מקבץ את כל אלה ביחד, יכולה להיווצר פה איזושהי מסה קריטית, שאולי יכולה לעזור לנו לשנות את זה. מעניין. יובל, יש לי עוד שאלה אליך, וחשוב לי להגיד למי שמקשיב, שבסוף, אני חושב שהחבר'ה שמכירים את סין, יודעים שבסוף אנחנו רק יכולים לשער, כי אתה אף פעם לא באמת יודע מה עובר להם בראש, אתה רק נכון. יכול מההיכרות שלך. ואני רוצה לשאול אותך שאלה, אוקיי, אז הם נתנו את התמיכה המופגנת הזאת כלפי הרשות הפלסטינית ואיראן וכל הדברים האלה, אבל בוא רגע נתמקד שנייה בחמאס. כן. האם אתה מרגיש שהם באמת מאמינים בזה? הם באמת בצד שלהם, או שמדובר פה במשהו אינטרסנטי נטו, ושבחדרי חדרים יכול להיות שאולי הם אפילו לא סובלים אותם בכלל? אז אני חושב שמדובר פה במשהו אינטרסנטי נטו, ואתה אמרת ואתה צודק, עומר, וזה דיסקליימר חשוב. אף אחד במערב בטח, גם לא בסין, שלא יושב בפגישות בג'ונגנן-היי, במפקדת הממשל בבייג'ין, איפה שיושבים כל הקודקודים ומקבלים החלטות, אף אחד לא יודע באמת מה עובר להם בראש ברמת הדיונים. סיני
המובילה העולמית אולי בלשמור על המידע הזה קופסה שחורה ושאף אחד לא יודע מה קורה שם, אבל כן אפשר לצאת מהנקודת הנחה שבסוף סין עובדת תחת האינטרסים שלה. בניגוד לכל מיני אמריקה שגם אגב צריך להגיד, כן, גם לה בסוף היא עובדת דבר ראשון בשביל האינטרסים שלה, אבל יש שם איזשהו כסות כזאת של מערכת ערכים משותפים וכל מיני דברים כאלה. סין אולי מדברת על זה, היא לא תצא למלחמה בשביל זה, והיא תעשה בסוף מה שטוב לה מבחינה אינטרסנטית. זה יכול להיות מאוד מתסכל, אבל זה יכול להיות גם המפתח בשביל ליצור שיווי משקל אחר עבורה. אז זה אני חושב העניין, אבל השאלה שלך זה לדעתי 99% אינטרסים ו1% אידיאולוגיה אולי, משהו כזה. מאוד מסכים איתך דרך אגב, ואני רוצה לשאול אותך עוד איזו שאלה שהיא קצת תיאורטית, ולא ברמה הפוליטית. האם אתה חושב שמדינת ישראל יכלה לעשות דברים כדי שזה לא יהיה המצב עכשיו כרגע עם סין, או שבגלל מערכת האינטרסים של סין, לא משנה מה היינו עושים, זה בכל זאת הייתה התוצאה? תראה, יש לי הרבה ביקורת על הממשלה שלנו, כמעט בכל דרג ובכל גוף. אני חושב שיכלו לעשות דברים הרבה הרבה יותר טוב. אבל לצד הדבר הזה צריך להגיד שבהקשר של סין, אנחנו צריכים להכיר בזה שאנחנו, מבחינת סין וארצות הברית, אנחנו עוד פיון על לוח השחמט. ואנחנו פיון חזק, אולי אנחנו לא פיון ואנחנו, לא יודע, רץ או סוס או משהו כזה, אבל אנחנו לא המלכה, בוא נגיד זה ככה, ואין באמת מה שיכולנו לעשות שהיה משנה את זה באופן מהותי, מלבד אולי לנסות לשחק איזשהו תפקיד ביצירת מערכת יחסים יותר טובה בין סין לארצות הברית, אבל שוב, שאין לנו באמת היכולת להשפיע על הדברים האלה. יש לנו את היכולת לנסות לקדם אג'נדות ודברים שיעזרו לנו, אבל בסוף אנחנו לצערי לא גדולים ומשמעותיים מספיק בשביל להשפיע על המדיניות לא הסינית ואפילו לא האמריקאית. אני רוצה לשאול אותך, יש לי הרבה שאלות קשות היום בשבילך, צריך לומר, זה לא... תשאל, מה שאתה רוצה. דרך אגב, אני רק חייב להגיד במאמר, שמי שלא עוקב בקבוצה של יובל, אני מאוד ממליץ, תראו, אני מכיר את סין במיקרו מאוד מקרוב, מכיר את האנשים ועושה עסקים איתם, אבל הוא נותן שם הרבה זוויות מקרו שאני לא הכרתי ולא חושב עליהם בכלל. רק חשוב להגיד את זה לפני שנמשיך. תודה. ברמה העסקית, בוא נדבר רגע על הרמה העסקית, כי הרבה מי שמקשיב לזה עושה עסקים עם סין. אני דיברתי עם מישהו מבין עניין לפני כמה ימים, שאני לא יכול להגיד את שמו, והוא אמר לי שלדעתו בצורה מאוד מאוד ברורה, סין אולי עכשיו ברמה הפוליטית, יוצאת בהצהרות כאלה ואחרות, הוא לא רואה תרחיש שסין חותכת את העסקים עם ישראל, או שאני אומר ישראל, אני מדבר גם עם חברות ישראליות, זה לא בהכרח ישראל כמדינה. הוא אמר בסוף לסין יש אינטרס כלכלי מובהק, ואלא אם כן יש פה איזה איום על סין ואין אותו, היא לא תיגע בדבר הזה. ואני רוצה לדעת מה אתה חושב בנושא הזה, האם אתה מסכים או שאתה חושב אחרת, שיש מה לדאוג? לא, אני מסכים. בסוף צריך להפריד. סין עושה את מה שהיא צריכה בזירה הגלובלית בשביל האינטרסים הגלובליים, הגיאופוליטיים, האסטרטגיים שלה. אין לה שום אינטרס לחתוך את הקשרים הכלכליים עם ישראל. המצב היחיד שבו אני רואה את זה קורה, זה אם יש לחץ ערבי, מוסלמי, גדול מאוד, לחתוך את כל הקשרים עם ישראל, שדבר ראשון אני לא חושב שזה יקרה, ודבר שני, אני גם לא באמת חושב שאם יהיה מצב כזה, סין תענה לדרישה כזאת, כי סין הגישה שלה, אנחנו עושים עסקים עם כולם, אנחנו לא בפייט עם אף אחד, יכולה להיות לנו ביקורת, יכול להיות לנו הרבה דברים, בסוף הם ירצו להמשיך את הדברים. אני כן הייתי אומר, שבמערכת השיקולים שנכנסת עכשיו להרבה אנשים שבטח מאזינים לפודקאסט הזה ועובדים עם כל ספקים סינים, אני אומר צריך להיות טיפה יותר ערניים ואולי להשקיע קצת יותר בדיו דיליג'נס עם הספקים שלכם, כי יכול להיות שאדם ספציפי, חברה ספציפית, כן החליטו,
כי לא יודע, כי משהו בשורשים שלהם, משהו בדעות הפוליטיות שלהם, whatever, יחליטו שאתם לא באים להם טוב עכשיו. אני חושב שזה סיכוי נמוך, ו90 ומשהו אחוז בטח מהספקים בכלל זה לא עובר להם במחשבה אפילו. אבל כן שווה בימים כאלה תמיד לעשות כל דבר עם עוד איזשהו גרם של זהירות על הדברים האלה, ולהשקיע טיפה יותר בהבנה של מי הספקים שלכם, מי השותפים שלכם, ואיך הם מתייחסים לזה. לא צריך לדבר איתם פוליטיקה, אבל צריך להבין שהם בוא נגיד, שאין להם שום כוונה, או שהם לא רואים במצב הזה שום דבר שמשפיע על מערכת היחסים שלכם. זה חשוב. אז אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, האם אתה מרגיש שמה שסין אומרת כמדינה, הוא מחלחל גם בסיטואציה הזאת אל הפרט, אל איש העסקים הסיני, או שגם הסינים כפרט יודעים לעשות את ההפרדה בין הפוליטיקה לבין הביזנס? אז זה לא באמת מקשה אחת, אתה יודע, יש לך 1,400,000,000 סינים שם. אני יכול להגיד מהניסיון שלי, החברים שלי שהם רובם אנשי הייטק, וזה לא בדיוק הסיני הממוצע, כולם באופן גורף, לפחות בשיחות איתי, אני לא יודע מה אומרים אחרי זה לחברים שלהם בנפרד, אבל בשיחות איתי כולם תומכים, כולם מבינים, חלק אפילו איזו לכתוב לי בוויצ'ט כל מיני דברים על כמה הם מתוסכלים מהעמדה הזאת, וכמה זה צבוע כשסין עושים לה התקפת טרור שהורגת 14 איש בדקירות, אז הם מתפוצצים על מי שעשה את זה, ואנחנו שוחטים לנו 1,400 איש, ואנחנו אסור לנו, כאילו צריך להיות פרופורציונליים ורגועים וכאלה. אז החברים שלי, כולם לא מושפעים מהדבר הזה, אבל זה לא מדגם מייצג של העם הסיני. אני חושב שבסוף מי שעובד עם זרים, מי שעובד עם הערביים, זה בדרך כלל אנשים שהם קצת יותר פתוחים ופחות מושפעים מהפרופגנדה, אבל מכונת תעמולה בתוך סין היא מאוד חזקה, והיא מאוד מקיפה אותך. אז אתה צריך להיות עם בן אדם עם חשיבה ביקורתית, ובגלל זה אני בטוח שיש הרבה מאוד סינים שמושפעים מזה. אני נוטה להאמין שרוב האנשים שהם מוכוונים עסקים וקשרים עסקיים בינלאומיים דבר ראשון, נוטים פחות להוות את הצורת חשיבה שלהם בגלל זה, אבל זה מחזיר אותנו למה שאמרנו קודם. אל תניחו בלי לבדוק שזה המצב. תראה, אני חושב שאני עובד, הרבה מהחבר'ה שאני עובד איתם, בסוף סוג של פלאחים, אתה יודע, הרבה גם בעיר איו בסין, זה חבר'ה שהיו כן. עובדי אדמה, ויום אחד זרקו עליהם כסף, אז הם נהיו אנשי עסקים. כן, כן. הרבה ממי שאני עובד, שאל לשלומי, ולפחות לא בפומבי, אמר שהוא נגד ישראל, אני חושב שבסוף, וזה רק מחזיר לזה שהאינטרס הכלכלי הוא כנראה יותר גדול, בסוף, אם אתה סיני, ויש כן. איזשהו ישראלי שקונה לך בסכומים מאוד גדולים בשנה, נכון. גם אם יש איזושהי אג'נדה ממשלתית, אתה כנראה לא תהיה מאוד קל בלבוא ולחתוך את זה, הלו, מדובר ממש לא. מאות מסכים. אלפי דולרים. נכון. כמו סין, אגב, אתם יודעים, סין היא סך כל האינטרסים שלה, גם רוב האנשי עסקים בסין, בין אם הם פלאחים כאלה או יותר, אתה יודע, מנוסים בדברים האלה, בסוף הם חושבים על מה האינטרס העסקי שלהם. עכשיו, כל עוד אין איזו דירקטיבה מהממשל שאומרת, אנחנו לא עושים יותר עסקים עם ישראלים בתחומים א', ב', ג', ד', הסיכוי שמישהו באמת יבוא ויחתוך את זה, אם יש לכם קשרים עסקיים טובים, הוא לדעתי מאוד נמוך. אני מסכים איתך בעניין. כן, אני גם מאוד חושב ככה, יכול להיות שאולי צריך להיות יותר זהירים, מה שנקרא, כשאתה יוצר קשרים עכשיו, בדיוק. חדשים. בדיוק. לפני, אני לא זוכר כמה זמן ראיתי בקבוצה שלך איזשהו פוסט שכתבת שמאוד ריתק אותי, לגבי זה שזה נראה שסין מנסה לקחת לעצמה קצת את תפקיד משכינת השלום במזרח התיכון. כן. נכון. וזה ממש עניין אותי, כי כאילו אני אפילו בתור מישהו שחי את סין, קצת אפילו התרגשתי מזה. כן. ואני רוצה לשאול אותך, האם אתה מרגיש שהם ויתרו על זה עכשיו? אני חושב שלא, הם מאוד רוצים להיות במקום הזה, כי זה הרבה פרסטיג' וזה חלק מהקו הזה שהם מנסים לעשות, שארצות הברית מעודדת מלחמות ופותחת במלחמות, ואנחנו עושים שלום. הם מאוד היו רוצים את זה.
כרגע אני חושב שבקונסטלציה הנוכחית יש מעט מאוד נכונות ישראלית לראות בהם מתווך הוגן, כל עוד הם שומרים על הקו הזה, אבל אני חושב שהם מצידם מאוד רוצים, ואני חושב שהם כן יכולים להיות חלק מאוד חשוב בסיפור הזה, בשביל לרתום איזשהו משהו שהוא בסוף הוא לא ישראל נגד הערבים, אלא זה מדינות רדיקליות שמבקשות לערער את הסדר האזורי פה, כמו איראן וקטר בראש ובראשונה, אל מול המדינות שרוצות את מה שאגב רשמית גם סין רוצה, וזה כל היוזמות האזוריות שלה הן נעות ומסודרות סביב העניין הזה. אנחנו רוצים ליצור מערכת יציבה שמאפשרת פיתוח כלכלי, פיתוח עסקי, קשרים בין המדינות, מלחמות וערעור הסדר האזורי על פניו רשמית לא טוב לסין, וזה גם באמת המצב, זה, אם מסתכלים על אינטרסים שלה בסופו של דבר זה לא טוב. אז אני חושב שהיא כן מאוד רוצה, ואני חושב שכן, אני מקווה, זה אני לא חושב לצערי, אבל אני מקווה שישראל תדע לנצל את המצב הזה, וצריך להגיד, זה צריך להיות במקביל בהסכמה אמריקאית של לתת לסין תפקיד יותר אקטיבי בסיפור הזה. אתה יכול לספר לנו קצת מה קורה אני מכיר, אני אשמח לשמוע ממך, כי שוב, אני חושב שאתה רואה את הדברים הרבה יותר מה קורה ברשתות החברתיות בסין בימים האלה, בכל ההיבט ישראל חמאס, או במקרה הזה אני יודע שזה מוקד ישראל פלסטין. אז נקודה כואבת, עומר. אני בשבוע הראשון הייתי מזועזע, בימים הראשונים ממש, גם אבל בשבוע הראשון היה גלים של אנטישמיות קיצונית ברשתות החברתיות בסין, שבחיים לא ראיתי. באמת, כל מי שהסתובב מספיק בסין מכיר את זה שהסינים הם מה שהייתי קורא לו אנטישמים חיוביים, אתה יודע, הם בטוחים שאנחנו חכמים. יודעים, כן, הכי חכמים, הכי יודעים לעשות עסקים, הכי חזקים, הכי זה, אבל זה גם סוג של סטריאוטיפים, אתה יודע, נכון. כאילו, אנחנו כישראלים יודעים שלא חסרים גם אצלנו מפגרים, ויש אצלנו גם מאוד חכמים, בדיוק כמו שאתה תמצא גם בסין ובמדינות אחרות, וכן, אולי יש לישראל, אתה יודע, זה אקסטרה אדג' קטן, אבל זה לא עכשיו מה שהסינים חושבים, אז הדבר הזה התהפך בגלל, וצריך להגיד, ראינו אנטישמיות עכשיו בכל העולם, לצערנו, כן? העניין הוא שבסין, וזה היה מה שאותי אישית אכזב, אם הממשל מחליט עכשיו שאין, אסור יותר להגביה גילוי האנטישמיות ברשת, אז זה פשוט לא יקרה. זה פשוט לא יקרה, ולא היה החלטה כזאת. בהתחלה זה היה מאוד מתסכל, כי כל פעם שמישהו העלה משהו פרו-ישראלי, זה התמלא מיד בתגובות מזעזעות. אבל ראינו שינוי קטן של זה, ופה חשוב לי להגיד, יש חבר'ה מדהימים שעובדים בזה, אני ניסיתי לעזור גם בכל מה שיכולתי, יש חבר'ה מדהימים שעוסקים בזה גם בסין, ישראלים שגרים בסין, כולל סינים שהצטרפו אליהם, אגב, בין אם זה מקשרים עסקיים ובין אם זה מין משפיעני רשת כאלה, לצערי לא הכי גדולים, אבל כאלה שעדיין גורפים עשרות ומאות אלפי צפיות לסרטון ממוצע, ויש הרבה חבר'ה פה בארץ שעבדו בזה, ואנחנו ממש מנסים, אנחנו לא מצפים לשנות את הנרטיב באופן מוכן, אנחנו כן רוצים קצת לעדכן אותו למשהו שהוא טיפה יותר מבוסס על המציאות, ואחד הדברים שהזכרנו באמת, ואני חושב שזה היה איזשהו ניצחון קטן, זה שבשבוע הראשון אתה לא ראית אזכור בכלל של חמאס, זה היה Israel-Palestine conflict, כאילו זה היה השטג שרץ, ולאט לאט רואה יותר ויותר את העניין הזה של ישראל חמאס, כלומר אנחנו במלחמה עם החמאס, אנחנו לא במלחמה עם הפלסטינאים, אנחנו במלחמה עם החמאס, שזה דבר שכן חלחל לאט. חשוב להגיד באמת שיש חבר'ה פה שעשו עבודה מדהימה בהקשר הזה, כולל, אני לא יודע את מי שמכיר, אבל יש קבוצות בוויצ'ט לכל החבר'ה הישראלים, קבוצות בוויצ'ט של הסברה ישראלית, ומשתפים שם הסרטונים שהם בעדינו, ואנחנו נעזרים היום למעלה מ100 איש שעוזרים להפיץ ולהגיב ולסמן את הסרטון הזה כמשהו שמומלץ, וזה קרב מאוד חשוב, כי בסוף אנחנו לא נמנע מהאנטישמים להיות אנטישמים, אנחנו כן יכולים אבל להפוך גם את הצד הישראלי למשהו שמקבל איזשהו אזכור ואיזושהי התייחסות רצינית, ולהפוך את הדיון הזה למשהו קצת יותר מאוזן. רק במילה, אתה מרגיש שזה אנטי יהודים או אנטי ישראלים?
אתה יודע, זה נורא קשה להבדיל בין הדברים האלה היום. אני חייב להגיד שחלק מהדברים שראיתי בסין היו ממש אנטי-יהודיים, אנטישמיות קלאסית ישנה, אתה יודע, של כן. צריך להחזיר את היטלר שיסיים את העבודה, דברים כאלה. רע מאוד לראות את זה, צריך אבל חשוב להגיד, אתם יודעים, עוד פעם, זה לא שהסינים שונאים יהודים, כל מי שהיה בסין יודע טוב מאוד שאין הרבה מדינות בעולם שישראלי ויהודי ירגיש בטוח בהם, ולבוא ולהגיד שהוא יהודי כמו בסין, אין הרבה מקומות כאלה. אבל יש שכלה שרואים בכל מדינה שצף עכשיו, וכמו שאנחנו רואים אנטישמים מצרפת ומאנגליה ומארצות הברית, וגם מהקולג'ים הכי נחשבים בהרווארד ודברים כאלה, אז רואים כאלה גם בסין, וצריך לא להכיל את הטרול בהקשר הזה, בדעה שלי, לא לתת לו. שכמו שאתה אומר, זה פשוט יותר חריג לנו, אנשים שחיים את סין, בדיוק. כי זה באמת, זה כמו שאתה אומר, סין, אני כל הזמן אמרתי, זה המקום הכי בטוח כיהודי, כן. אני ממש איתך, אז זה יותר אולי חריג לנו בעיניים, אתה לא רגיל לראות את הדברים האלה. אני אגיד רק למי ששומע, יובל אמר על הסברה שנעשית וקבוצות וויצ'ט, אני אגיד שבמקרה של סין זה יותר מאתגר, כי בסוף אתה יודע שיש הרבה תכנים שאם תעלה אותם כמו שהיית רוצה לעלות, יחסמו אותם, אולי אפילו יחסמו לך את המשתמש. נכון. ויש פה איזושהי עבודה שאתה צריך גם ממש להכיר את סין ולדעת שיש פה איזשהו קו שאתה לא חוצה אותו, גם אם נכון לחצות אותו, אתה לא חוצה אותו, כי אחרת זה לא ישרת את האינטרס. נכון. וזה באמת, אגב, זה חלק מהתהליך, היה, בימים הראשונים היה קם איזה מין מערך הסברה אזרחי, והוא הפיץ המון סרטונים, ואז תרגמו אותם לכל מיני שפות, וחלק מהם אמרתי להם מההתחלה, תשמעו, אי אפשר להעלות דבר כזה לרשת הסינית, אתם לא כאילו, כל מיני תמונות זוועה של אנשים שנרצחו וכאלה, פשוט זה לא יעבור, זה לא בכלל עניין של אם זה אפקטיבי או לא אפקטיבי, זה לא יגיע. ולאט לאט באמת החבר'ה שדיברתי עליהם, בעיקר בתוך סין וגם מחוץ לה, שמכירים את סין ומכירים את כל הכללים, יצרו דברים שהם הרבה יותר מותאמים, ובסוף מה שאני חושב עשה את האפקט הכי גדול, זה סרטונים פשוט של סינים, עם יושר אינטלקטואלי, ושבאמת מכירים, כי צריך להגיד גם חבר'ה, ביומיים הראשונים, רוב הזעקות שאני קיבלתי מכל האנשים שאני לא מכיר בסין, היה על למה אנחנו נלחמים עם פקיסטן, ושפקיסטן היא חברה של סין, וכל מיני דברים כאלה, כי למה? כי פלסטין ופקיסטן בסינית, נשמע כמעט בדיוק אותו דבר, זה הבדל של סימניה אחת מתוך 4, והם מבחינתם היו בסרט שאנחנו עכשיו במלחמה עם פקיסטן, הם לא יודעים אפילו להבדיל בין הדברים, אז כאילו זה לא צריך לקחת את זה אישי או משהו כזה, צריך להבין מי הקהל שאנחנו עומדים איתו, מה הפלטפורמות, מה מותר להגיד ומה אסור להגיד, ולנסות ליצור תכנים שעובדים טוב, ומי שעושה את זה הכי טוב בסוף, זה באמת סינים מקומיים, שיודעים לבוא ולדבר ולהסביר את זה כמו שהסינים מבינים, עם כל התנועות ועם כל הפאוזות ועם כל השפה המדויקת, אז בזה אנחנו מתמקדים בלנסות לעזור לחבר'ה האלה, לתת להם תמיכה, אבל זה בהחלט לא מאבק פשוט, בוא נגיד את זה ככה. שאלה קשה. כן. יש? כן. שווה את המאמץ בכלל? אתה מרגיש שזה, ברמה הסברתית, זה משהו שיש בו בכלל סיכוי? כן, זה באמת שאלה קשה, ואני לא אשקר, אנחנו כמעט כל יום קבלים איזה נקודה מתסכלת כזאת שאתה אומר, מה זה מזיז משהו בכלל, אבל כן, זה כן מזיז, זה מזיז מעט מאוד, צריך להיות כנים, אנחנו לא נשנה פה את העמדה של סין, בגלל שאנחנו מפרסמים סרטונים שמסבירים את היסטוריית הסכסוך הישראלי-פלסטיני בוויצ'ט או בדואין, אבל כן, יש שינוי קל, שאני חושב שבאמת הוא חשוב בפני עצמו. כלומר, זה בדיוק ההבדל בין שתהיה לך איזה לנדסלייד כזה של אנטישמיות, הופך להיות משהו שכל מילה אחרת שאתה מוציא, אז אתה לא פרו-סיני או משהו כזה, כי זה יכול להגיע גם לדברים כאלה, ואנחנו ראינו בהקשר של המלחמה באוקראינה, אגב, ששם הסין הייתה טיפה יותר מושקעת בצד הרוסי, שעד היום קשה להעביר ביקורת על המהלכים הרוסים באוקראינה ועל התמיכה של סין בהם,
אני חושב שפה מה שהצלחנו לעשות, ובאמת זה לברור את המטרות הנכונות, העניין הזה של להפריד בין פלסטין לחמאס, זה אולי הנושא הכי קריטי, ושם אנחנו רואים שדברים השתנו. להגיד שזה בגלל מה שעשינו, אין לי יומרה להגיד את זה. אבל אנחנו רואים שזה עושה, וזה אומר שהמאבק שלנו הוא לא לריק. כלומר, אנחנו תומכים במשהו שכן בסוף קורה. ברמה כזאת או אחרת, כן? אבל אני לא מתכוון להפסיק, בוא נגיד זה ככה. דרך אגב, אני מאוד מסכים איתך להצליח להפריד בין פלסטין לחמאס, וזה גם בר ביצוע, וגם באמת יש לזה, גם אסטרטגית, יכול להיות שבכלל לנסות להגן על עצמנו כהסברתית, כישראל מול פלסטין, מול הסינים, זה חסר סיכוי, אבל נכון. להפריד מאוד בדיוק, יפה. בדיוק. בסוף חמאס זה ארגון טרור, הסינים אומנם לא מכירים בו רשמית ככזה, אבל זה ארגון טרור, יש לנו את כל העדויות והזוועות שלצערנו קשה מאוד לפרסם אותם בסין, אבל כן, הם רואים בסוף הסינים, ושוב באמת בסוף אנחנו הולכים לסינים היותר אינטליגנטים, אתה יודע, כאילו החקלאים שיושבים על קוויישו ורואים כל הזמן את מה שזה, מבחינתם זה האמת לאמיתה, קשה יהיה לשנות את הדעה שלהם כנראה, בטח לא ברשתות החברתיות, אבל יש מספיק אנשים אינטליגנטים בסין שכן מוכנים וכן יודעים שבוא נגיד לא כל המדיה המערבית זה רק פרופגנדה ולא בהכרח מה שארצות הברית ואנגליה וצרפת וכאלה תומכות בו, אז זה בהגדרה evil, ומוכנים כן לחשוב, ואז כשאתה מחבר אותם לזה שאתה נלחם נגד ארגון טרור, צריך לזכור, הסינים יודעים להילחם בטרור אסלאמי מניסיון אישי שלהם, והם עושים את זה באגרסיביות הרבה יותר גדולה ממה שאנחנו עושים. אז לנסות להתחבר לדברים האלה. תראה יובל, אני אגיד לך מה אני לוקח מהשיחה, ותגיד לי מה דעתך. אני, מה שלוקח, מה שזה יותר נכון חיזק לי, זה שברמה האג'נדה הממשלתית צריך להכיר שככה היא, גם זה מעצבן. ברמה העסקית שכרגע פחות יש מה לדאוג, כי האינטרס הזה חזק על הפוליטיקה, שיכול להיות שיש יוצאים מן הכלל, שיש חבר'ה שלא יודע, אולי הם עושים הרבה עסקים מדינות ערב וכו', אבל שסך הכל ברמה העסקית אפשר להיות רגועים, ועוד פה הנקודה החזקה שלי, שאני מסתכל על, כנראה רוב הספקים שאני עובד איתם, שיודעים שאני ישראלי, לא יודע להגיד אם הם בצד של ישראל, אבל הם רואים את הדברים בצורה יותר ביקורתית, כי הם לא רוצים לאבד אותי, והם בטוח לא יגידו לי משהו באופן מופגן. נכון. ושיכול להיות שזה אחת מהנקודות מפתח שאנחנו צריכים לדעת גם לעכשיו להווה וגם לעתיד, שאולי בהיבט הזה של סין, יצירת קשרים עסקיים חזקים והעברות כספים גדולות, זאת הדרך. חד משמעית, זה דרך חשובה ואני מסכים איתך עומר, כאילו בסוף יש את כל הגיאופוליטיקה ואת כל האינטרסים שהם באמת גדולים מאיתנו כאנשים וכנראה גדולים מאיתנו גם כישראל בסופו של דבר, אבל כל אחד יכול לעשות את מה שהוא יכול לעשות, והעניין הזה של מה שנקרא people to people exchange, כלומר קשרים בין אישיים, קשרים אנושיים, שוואלה הם עבדו עם עומר והם רואים שאין לו קרניים ושהוא לא איזה מטורף שרוצה לחסל פלסטינאים בשביל להכין מהם מצות לפסח, אז הם מבינים שכנראה שזה לא כזאת פרופגנדה כמו שאומרים להם, והם רוצים בסוף לתחזק את הקשרים העסקיים והכל, הדברים האלה הם חשובים, ואם תמיד מה שנקרא גואנשי והקשרים האישיים בסין הם סופר חשובים ברמה העסקית, אז אותם קשרים בדיוק בלי שתצטרכו לעשות שום דבר שונה, חוץ מאולי מה שהזכרנו טיפה דיו דיליג'נס לפני שאתם עובדים מי שאתם לא מכירים, זה בסוף משרת גם את המטרות של מדינת ישראל, בוא נגיד זה ככה. אז לגמרי זה הכיוון לדעתי. אוקיי, אני חייב להגיד שאני עם כל התסכול על הפרופגנדה ועל הרשתות החברתיות שם, סך הכל אני יוצא מהשיחה הזאת חיובי, כי אני דווקא מרגיש שכמו שאתה אומר שאדם לאדם יש דברים שאפשר לעשות. לגמרי. ואולי זאת אומרת זה לא רק עתיד, כלומר כבר הקשרים האלה כנראה של הרבה חברות ישראליות שקונות מסין, כנראה אולי משפיעות על חלק מהדעת קהל לטובת ישראל, יותר ממה שאנחנו חושבים.
אני עם השאלות שלי סיימתי, אני אשמח לדעת אם יש לך עוד איזה נקודה שחשובה לך להוסיף או לספר עליה. אני חושב שנגענו בכל הדברים הבאמת חשובים. אני כן אגיד לאנשים, כי אני רואה את זה גם אצל הרבה מאוד חברים שלי, גם כאלה שעובדים עם סין, וגם חבר'ה שהם פשוט עוסקים יותר במחקר ובדברים כאלה. כולנו לקחנו את זה מאוד אישי בימים הראשונים, וזו תגובה מאוד טבעית, וזה אגב, זה לא קרה לי אף פעם, אני עוקב אחרי הרשתות החברתיות בסין כבר לפחות בשני סבבים קודמים, אפילו יותר, אבל שני סבבים ממש ככה עם כל הרשתות החברתיות הקיימות היום, ווייבו וויצ'ט וכל הדברים האלה. זה היה מאוד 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 מתסכל, ואני גם לקחתי את זה אישית בימים הראשונים, למרות שקיבלתי את כל ההודעות תמיכה אישיות מחברים, מאוד התאכזבתי מסין, בוא נגיד זה ככה. ועם הזמן הבנתי שאין פה מה לקחת את זה אישית. סין בסוף פועלת בצורה מאוד אינטרסנטית, ומי שיש לו ספק, אז תזכרו, וזו הדוגמה הכי טובה, שגם ישראל, כשרוסיה תקפה את אוקראינה, בצורה נפשעת ואגרסיבית, ובמקומות כמו בוצ'ה ביצעו פשעים נגד האנושות, שאני לא יודע באמת, לא ראיתי את כל הזוועות שהיו שם, אבל לפי הדיווחים זה היה ברמות של מה שעשו לאנשים החפים מפשע בעוטף עזה, וישראל לא גינתה את זה, וישראל לא יצאה בתמיכה באוקראינה, וישראל נורא דאגה לאינטרסים שלה בגבול הצפוני מול מדינה שהיום אנחנו יודעים שהיא תומכת מוצהרת של חמאס, ואפשרה להם להקים מפעל קלצ'ניקובים בעזה, וכל הדברים האלה. אנחנו לא היינו יותר טובים כמדינה, ותשאלו את עצמכם אם אתם הייתם עכשיו אוקראיני והיה לוקח את זה עכשיו אישית ומבטל את כל הקשרים שלו עם מדינת ישראל, והאם אתם עכשיו בגלל זה לא הייתם מוכנים כפרטים לעבוד מול הזדמנות עסקית באוקראינה, כי אתם כאילו לא יוצאים נגד מה שהם עושים? ברור שלא. וסין בסוף זה דוגמה די דומה, כלומר אנחנו לא עשינו את זה משיקולים אינטרסנטיים, סין לא עושה את זה משיקולים אינטרסנטיים. זה לא אומר שום דבר על הקשרים העסקיים שלכם בסין, כמובן כל עוד אתם לא בכל מיני תעשיות שהן מוקצות עכשיו, כמו כל מה שקשור למערכת הביטחון, מחירת טכנולוגיות ביטחוניות לסין וכאלה, שזה ברור שזה לא תקף, אבל כל מי שעובד עם ספקים סינים ועובד בהקשרים עסקיים בסין והכל, אל תיקחו את זה אישי. בסוף האינטרסים מנצחים את הכל כמעט בכל הדברים, כן טיפה יותר משנה זהירות, אבל מעבר לזה לא לחשוש ולא להיפגע באופן אישי מהסיפור הזה. אוקיי, מדהים. אני רק חייב לתת תוספת אחרונה, שמה שאני יוצא מהשיחה הזאת, שכנראה איזשהו אנטישמי באירופה, שהוא אנטישמי אתה יודע, בליבה שלו, לא נצליח לשנות את דעתו. לא נצליח. כן. אבל אולי דווקא בסין, למרות הפרופגנדה ולמרות האג'נדה והאינטרסים הפוליטיים הממשלתיים, אולי דווקא הסיני הממוצע, שהוא לא גדל על הדברים האלה, והוא לא באמת חלק מהסכסוך הזה בשום צורה, אולי דווקא את דעתו כן נוכל לשנות. כן, אני בוא נגיד זה ככה, מתכנן להמשיך לנסות בכל מקרה. טוב יובל, תודה רבה. וכמובן שאני שוב אומר, ממליץ לעקוב אחרי הקבוצה של יובל בפייסבוק מאוד. תודה, מי ששומע גם פודקאסטים לזה, אז יש גם הרבה פרקים בפודקאסטים שיכולים לשפוך אור על כל מיני דברים, לא בהכרח ספציפית לסכסוך הזה, כי לא כל כך הקלטתי פרקים מאז שהוא התחיל, אבל כן, להבין את סין קצת בעוד רבדים. תודה על האירוח, עומר. תודה. יאללה, ביי ביי.